كل 50 لا قسم خا كل موسم لي بابتين خد سمي رافي شو سبا يادا بوان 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 انا انصبت اشخا عسيت لو تخالي مكوباتو انت دومي لليز براسلفسكي متعان خبالا תראה, אתה מצחצח לי שיניים, מדיח כלים. בואנה, אתה מצחצח שיניים עם כתורת, הנה, אמסוף אותך, תראה למה אתה דומה לזה. אתה דומה לבצל שמיר. וזה הצחק הזה, אחי. זה צחק יש לך. אתה דומה לגרזות, אבי, לא יודע. זה צחוק יורדי. וואי, וואי. מי? אתה אני? מי זה? מה? תקשיב מה זה ילד רואים בן זונה, לא קיבלת חיבוקים אבא שלך ישר מוטה קוקסינל עושה בוא נארי, לא מתבא... צעק לי בקונטר בן 15 עוד איך... מה עושים לנו את הבר מצווה משל טבעי, המחואה הרבה צים מה אתה עושה לי מנגל בניוק אחי, המגע אל ישר מוטה יואו, איזה צחוקי, מה זה? אחי, חש לי גנטר, שם לי איי בשם. אה, לחל סבתא שלך, גוי, הקודי מסריח. וואי, אלה קוקסינל. בן כמה אתה, תגיד? אתה, אל תרד על הבן שלי. אה. איזה צחוק, זה כאילו, אני אחרי זה, זה רק יש להם. איזה מטומטמים. אני כואב לי הלב, כואב לי הלב בלי
אתה דומה לחוט תפירה, אין על סוף הזה. אוי, רק כואב לי הלב, היה! איס, כואב. בוא'נה, לפחות אני לא מסתובב עם זבדר. אחי, הפוסטיק שלך כואב לי, אתה לא מסתובב. אתה מסתובב? בוא'נה, דבוק, אתה מסתובב עם טרנינגים של סוני וגאס, אתה מדבר עם המפקד? אתה מסתובב מהבית, אחי. בוא'נה, דבוק, זה לגמרי. עד שאתה יוצא מהארון, אתה בוחר בגדים אחרים בפסק. אני יוצא מהארון, אתה חולה נפש לגמרי, דבוק. אמא שלך עושה פקל עם חלי אליהו, מה אתה מדבר בפסק? אוי, כואב לי, כואב לי הלב באלוהים. כן, אני במקומך לא תצא מהבית. לא, דחוק, אמא שלך ארגנה מסיבת יום הולדת בתבור של איזה ניאמי. מה זה? אחי, אל תדבר על מה שאין לך. אחי, אין. בן כמה אתה? 12? דחוק. זה, תגיד לי משהו שתיתן לך 10 שקל לגלידה, מה אתה עכשיו משחק לי פה? שאלנו בגבי. תגיד על מה שאין לך. בואנה, אין לך חיים, יא חתיכה פושפע, מה אתה משחק קונטה? לך תחיה, לך תוציא תעודת זהות. אתה, רגע, אתה משחק קונטר, מה אתה מזהה? או, אתה משחק לי קונטר. אתה עושה... אז רגע, מה זה השם... אז רגע, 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 מה זה השם הזה, אלה דוור, אי, וירטקס, מה, מה לא קונטר, מה? זה לא קונטר, מה זה... אז מה זה, הכוש שלי, אמא שלך, מה זה אי, וירטקס, הבן זונה? מה אכפת לך? מה אכפת לך? מה אתה מתערב? מה מתערב? מה? אתה לא יודע מה זה. מה? אז מה? מה? רגע, מה זה מייפל סטורי? כן, מייפל סטורי. כן. בדיוק. אתם שתי דביים, באמא שלי אתם שתי דביים. אתה חושב אתה ניגר, אתה בקושי נגר, הנה עושה את זה, תסתכל על זה. אוי אחי, חלש. חלש אחי ברמות. וואו, אחי, אתה מה זה חלש באמא שלי, אחי? אין, יותר חלש ממך לא ראיתי. מה זה? איזה בדיחות יש לך? מאיפה הבאת אותם? מכוער לך. בואי, הסבתא שלך הביאו לך בלוקים לראש, היית קטן בטח. בלוקים? מה קשור, אחי? אתה לא קשור. מה זה הכל הזה? מה, בעטו לך בגרגלת? מה זה הכל הזה? נעשות עכשיו, מה זה? אתה דומה לתרנגול, עוד הוא שחוץ. תסתכל למה אתה דומה, נעשות עכשיו. נעשות לגמרי, נראית? זה הפך, אני לא מבין כלום. אני ראיתי את כל המשפחה שלך. וואו! בג'ונגל. בג'ונגל! לך תתחתן עם סיבת טוויטר, מה זה הכל הזה? יש לכם אותו פנדל. אוי, אני מת! אמא שלך, אמא שלך, אחי. הכל אמא שלך. אמא שלך הורישה הכל. אמא שלך, קסדה של סופרבול! דחפה לך את הנשק לתחת, הנה סבתא שלך, איך ידעתי? אמא שלך דחפה את הנשק לתחת? יפה! יפה! אני אומר לך, אורי, יותר... אני אומר לך, אורי הזה... התחת של אמא שלך זה כמו אחורה שחור, יפה שונה. התחת של אמא שלך זה כמו ירח. אתה עושה את הכל יפה שונה, יאכל בתחת. בוא נעד... יש תיאסה. מה את מה? אם מחזיקים אי אפשר להוציא, יאנה. אם אמא שלך זה ירח מלא, דפוק, תסתכל למה ידומו, דפוק. אוי, הרגתם אותי, תשמעו. לא נורא, לא נורא. אמיגה, אחי, שם של הברונדסליגה. אוי, הרגתם אותי, זה אוכל לעשות, תשמע את הקלטה.